מתכבדת להציג בפניכם את האורחת הנכבדת שתרצה לנו הרצאה מאוד מרתקת, פרופסור נורית גוברין. היא פרופסור אמריטה בחוג לספרות באוניברסיטת תל אביב ומן החוקרים המרכזיים של הספרות העברית בדורות האחרונים. פרסמה 17 ספרי מחקר, אולי בינתיים נוסף עוד ספר, אינני יודעת, בקצב של נורית, וערכה 13. בין הפרסים הספרותיים שהוענקו לה, פרס ביאליק, פרס ישראל לפרט, אני מקווה שלא פספסתי איזה פרס, אני מכירה את נורית גוברין בשנת 2010, את היא הרצתה את הרצאת המבוא לקורס, וזו הייתה ההרצאה הראשונה של קורס ספרות ורפואה, וזאת חוויה בלתי נשכחת. הספר שאני מאוד מחוברת אליו הוא בקריאת הדורות, שבו, זה שישה כרכים שבו נורית גוברין מציגה לפנינו את, את כל הסופרים העבריים, נכון? העבריים החשובים ובכלל, ואני מאוד מאוד גאה להימנות בקרח וב בין הסופרים הללו. ועכשיו נורית גוברין מדבר, קבלו אותה. תודה רבה לכל הקהל שבא בגשם ובסערה, ואני מהמשתתפות הוותיקות של הסדרה, וכפי ששמעתם גם ויגמר פעם וכפי ששמעתם, גם ההרצאה שלי פתחה את הסדרה הזאת. ומה שהתחדש מאז זה שבכרך הרביעי של הרהורים על ספרות ורפואה נכללה ההרצאה שלי הראשונה במלואה, ומי שרוצה יכול לקרוא, ולכן אני פתורה מלומר עליה כמה דברים, כי אפשר לקרוא את ההרצאה. הנושא הוא רופאות כדמויות ספרותיות, ואני רוצה להתחיל בכמה הערות מבוא. בהתחלה כשעסקתי בנושא רציתי לחלק אותו לשני חלקים. ספרות עברית שנכתבה על ידי רופאות ודמויות של רופאות בספרות העברית, ואז התברר לי שהחלק הראשון הוא בלתי אפשרי, מפני שמספר הרופאות הסופרות בספרות העברית הוא מועט מאוד, והדוגמה של לימור שריר היא יוצאת דופן. בספרות העולם וגם אצלנו יש מסורת של רופאים סופרים, צ'כוב בדוגמה אחת ושאול טרניחובסקי אצלנו. אבל גם החלק השני של רופאות כדמויות ביצירות הספרות העברית הוא בעייתי, כיוון שמספר היצירות, לפחות אלה שאיתרתי, הוא קטן בספרות העברית. אבל בשנים האחרונות לאט לאט מתחילות, לא רק שיש יותר רופאות, אבל יש גם יותר רופאות כדמויות בספרות. ומאז הרצאתי הקודמת הופיעו בשנת 2016 שלוש יצירות נוספות, שבהם יש דמויות של רופאות בספרות. אני לא יודעת, קיבלתם דפים של ה... אז מאז שהדף חולק יש עוד ספר אחד שיצא לאחרונה בשבוע שעבר, אז אם אני אספיק אני אכלול גם אותו בסקירה שלי. ההרצאה הזאת היא במידה רבה פרי מחקר ראשון, והמדגם שלי הוא 8 יצירות שהרשימה שלכם בידיכם, ואני מנסה בעזרת המדגם הזה לסרטט איזו תמונה קולקטיבית ופרטנית של כל אחת מהרופאות שמשמשות כדמויות ספרותיות ביצירות, ולשאול את השאלות על המדגם הזה. כמובן שאם יהיו עוד יצירות, אז אולי המסקנות שלי ישתנו, אולי דווקא יתאששו, יתחזקו, אבל בינתיים 8 היצירות של המדגם, זה מה שעומד לנגד עיניי. המדגם הוא מ-1968, מסיפור
של עמוס עוז מיכאל שלי, ועד הסיפור של לימור שריר אין סף משנת 2008. ואם אני אספיק, אז אני אזכיר בקצרצרה את שלוש היצירות מ-2016, שיש שם דמויות של רופאות בספרות. הערה נוספת למבוא, לפני שניכנס לגופם של דברים, היא שאנחנו מדברים על דמויות של רופאות בספרות העברית. וכשאומרים ספרות, אז בספרות כמו בספרות, חלים על הדמויות ועל היצירות כל החוקים של הספרות. וכל המסקנות שאני אומר עליהן, כוחן יפה לספרות בלבד. ואל תקישו מהספרות אל המציאות. כי בספרות יש לה חוקים משלהן. גם כשהמודל של הסופר, שהוא שיקה את הרופאה בשר ודם ביצירתו והפך אותה לדמות ספרותית, אז הקשר עם המציאות הוא כבר אחר לגמרי, ומערכת היחסים שונה. ואנחנו יודעים, או אני יודעת, מעדויות של סופרים ושל בני משפחתם, שחלק גדול מדמויות הרופאות שבספרות שלהם הן מבוססות על דמויות אמיתיות. הם הכירו רופאה כזאת, אבל ברגע שהיא נכנסה לתוך היצירה שלהם, יש לה חוקים שונים שחלים על הדמות בספרות. ועוד הערה אחת לפני שניכנס פנימה, הנושא מחייב לבודד את הדמויות של הרופאות בספרות מכלל המרכיבים של היצירה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על רומנים ארוכים, מורכבים, מסובכים, שיש בהם כל מיני מרכיבים ודמויות ואביזרים ומוטיבים, אבל בהקשר הזה אני מתעלמת מכל המכלול, ואני מדברת רק על דמויות הנשים הרופאות ביצירות המסוימות. אז זה בתור איש ספרות חייבים לומר לפני שנכנסים לתוך ההרצאה. הסעיף הבא, קראתי לו זכות ראשונים, מפני שתמיד בשביל חוקר חשוב מאוד לדעת, גם חוקרת וגם חוקרת ספרות, חשוב לדעת מי היה הראשון ש. זו תמיד שאלה מאוד מסקרנת, וגם יש ממנה הרבה מאוד מסקנות. האם האחרים שינו, פיתחו, הרחיבו, הוסיפו, הלכו בדרך אחרת, וזו תמיד שאלה מסקרנת גם לגופה. אם כן, חיפשתי מי הוא הראשון בספרות העברית. עכשיו, אני לא אחזור על המילים בספרות העברית, אלא כל פעם שאני אגיד ספרות, בהקשר שלנו, הכוונה לספרות עברית. אז מי הוא הראשון בספרות העברית ששיקה ביצירתו דמויות של רופאות? וכפי שנראה בהמשך, לא... יש רמז שמדובר ברופאות יהודיות, אבל זה לא חד משמעי. אני מניחה בסבירות גבוהה שכן. אם כן, המדובר הוא, זה ספרון של סופר מאוד לא ידוע, שקוראים לו אליהו מידנק. שם הספר, יום קרוש ומקולל, מבחר סיפורים. והסופר הזה כתב את הסיפור לפני 112 שנים. כלומר, באווירה לגמרי, לגמרי שונה של ההיסטוריה היהודית, של הספרות העברית ושל כל העולם. והסיפור הזה נקרא חולשה, והוא פורסם לראשונה בכתב עת שהיה בזמנו מאוד מאוד מפורסם, השילוח שערך אותו אחד העם, וזה הופיע בסיוון תפרי סמך דלת, מי שלא יודע להחליף, אז זה יוני 1904. ואחר כך עשו צדק היסטורי והוציאו את כל הסיפורים של הסופר, הוא היה סופר די אומלל כי הוא התאבד בסוף, אבל זה לא שייך לנושא שלנו, והוציאו את כל הסיפורים במהדורה חדשה עם הסברים וביאורים ומילים קשות ורקע וכדומה, על ידי שמואל אבנרי. שמואל אבנרי הוא מנהל בית ביאליק. בכל אופן, הסיפור הזה, ואנחנו נראה
שיש בו משהו שאחר כך הסופרים האחרים שהכניסו דמויות של רופאות בסיפוריהם בעצם המשיכו את זה בלי לדעת. קשה לתאר שמישהו מהסופרים, גם המשכיל שביניהם, הכיר את הסיפור של איזה סופר באמת נידח ונשכח מ-1904. אבל המוטיב הזה של מגעים בין הרופאה והחולה והתיאורים, הם מכתיבים דברים, מוטיבים דומים ואפילו זהים. אם כן, בסיפור הזה קוראים לגיבור פיינרמן, והוא מאושפז בבית חולים, יש לו פרוטקציה, יש לו חבר שמכיר את האחות, ואז הוא עוזר לו להתאשפז בבית חולים, והפיינרמן הזה הוא פותר ממשרתו, הוא היה מורה פרטי, הוא הגיע לפת לחם, הוא הגיע להתמוטטות עצבים, לאחר, ותשימו לב איזה חידוש זה בספרות העברית ש-1904, למה הוא הגיע להתמוטטות עצבים? כי הוא התנסה ביחסי מין עם זונה. לכתוב זונה בספרות העברית ב-1904 בהשילוח, זה היה הדבר נועז ביותר, גם של הכותב וגם של העורך, והקוראים חלק בוודאי התרעם. אנחנו צריכים לחשוב על אותה תקופה. בכל אופן, הוא חש מושפל בתור אדם, וראה את עצמו, וזה ציטטה, מלוכלך ומושפל מתוך הזיכרונות המזוהמים, עד כדי כך שרצה לאבד את עצמו לדעת. ובמצב נפשי ופיזי זה הוא מגיע לבית החולים, ושתי הרופאות שמטפלות בו נראו לו כניגודן הגמור של הנשים בבית הזונות, שאליו נקלע מתוך מצוקתו הנפשית. ואני מצטטת למה הוא בכלל הלך לשם. הוא רצה לטעום טעם חטא זה קודם מיטתו, מיטתו בטף. וזה מזכיר לנו, אני לא יודעת כמה אתם מכירים, את יעקב שבתאי, עם איזה הניסיונות שלו גם כן לברוח לחוץ לארץ, ופעם אחת ליהנות מהחיים כפי שהוא חשב. אם כן, הוא מתאשפז, כמו שאמרתי, בפרוטקציה בבית החולים, והנערות הרופאות, היה מאוד קשה לקרוא להם רופאות, אז יש כל פעם ביטוי אחר. פעם קוראים לה רופאה, פעם קוראים לה נערה, פעם קוראים לה אלמה, אבל ברור שזה לא אחות אלא רופאה. ויש קושי נפשי לגיבור של אותם השנים, לסופר, לקרוא לה רופאה רופאה, ויש כינויים ממעיטים. והוא מטופל בהתחלה בידי משהו מתאר רופאה שחרחורת, והוא כמובן מיד מתאהב בה. הוא עושה את הכל כדי למשוך את תשומת ליבה, שתבוא ותטפל בו. איך הוא מתאר אותה? נערה אחת, הנערה הזאת היא רופאה, נערה אחת יפה ושחרחרה, ובעלת שערות גזוזות, שהייתה נותנת כל פעם בחיבה את עיניה השחורות בפני הסטודנט, דיברה אל פיינרמן בדברים רכים, פתחה פי מעילו וקוטנתו, ותסם מודד חום תחת בית שחיו. בהמשך היא נקראת הנערה הגזוזה, הנערה הרופאה הגזוזה, הנערה השחרחורת. העובדה שהתספורת של הגזוזה מעידה שהיא אישה מודרנית במושגים של אז, והמגע של אישה, רופאה, אבל של אישה, באותו בחור, חניך החדר וחניך הישיבה, היא פתחה את פי מעילו לשים את המתחום שם, יוצר מתח אירוטי מאוד מאוד חזק אצל אותו חולה. ואחר כך יש ביקור רופאים, שהוא ביקור רופאים. הרופא הבכיר, ואני מצטטת, אדם גבוה כבן 50 שזרקה סיבה בזקנו, שביקר את כל החולים בלוויית הרופאה השחרחורת. פה כתוב במפורש שהיא רופאה, אבל תכף מיד קוראים לו הרופא והנערה. גזים. כמו, והרופא בודק, והנערה רשמה דבר מה במצוות הרופא בפנקה שהחזיקה בידה. ופתאום הוא מרגיש משוחרר, והוא כתוב, ולא היה אכפת מה שהנערה עומדת ורואה חלקי גופו מגולים. אתם צריכים לחשוב איזה מהפכה זאת שבכלל אישה מטפלת בבחור כזה יהודי.
וכולי, והוא עושה הכל כדי שהיא תבוא, כשהיא תיגע בו, שהיא תאכיל אותו, שהיא תטפל בו, הוא ממתין לה, הוא מתעונן בפניה, הוא רוצה שתמדוד לו חום, שתיתן לו רפואות. המילה רפואה לא הייתה כל כך מקובלת, אז כתוב סמים, אבל זה לא סמים, אלא במקרה הזה רפואות. הוא כל הזמן גונח כדי שהיא תשים אליו לב וכולי וכולי. והרופא מסתבר שהוא מדבר יידיש, אז קרוב לוודאי שהרופא הזה הוא יהודי, אם כי היו רופאים גויים שעבדו בבתי חולים יהודים שידעו יידיש, וכולי וכולי וכולי. ואחר כך, אני לא ממשיכה הלאה, מעבירים אותו לרופא אחרת, והוא מתאהב גם בה, ויש שיחות, ויש שיחות על ספרים, והרופאה השנייה יותר אינטליגנטית, והיא מדברת איתו על סופרים כמו אמיל זולה ומופסן ולרמונטוב, ומדברים רק על מה שהוא קורא דברים גסים ודברים אינטימיים, והוא מרגיש גם כן קרבה אליה, אבל הוא רוצה שהרופאה הראשונה תדע שהוא לא בגד בה וכולי וכולי וכולי. ובסופו של דבר הוא משתחרר מבית החולים, והוא הולך להיפגש עם שתי הרופאות כדי להיפרד מהם, והם רוצות שהוא רוצה שהם תראינה אותו לא כחולה אלא כאדם צעיר ומשכיל, אבל הוא מרגיש שהוא מובס, שהוא חלש, שהוא נס מן המערכה, והוא יודע שאין לו תקווה אחרי ההתעלות וההרגשה שהוא חי, ההרגשה האירוטית בבית החולים. והמשפט האחרון, הוא לא יחדל להיות יצור נידח ועובד בתור ריבי רבבות של שאר בני אדם מצויים ודלים. זה סיום מאוד אופייני לסיפורת של סוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, של מה שנקרא סיפורי התלושים. אותם בחורים יהודים מובסים שלא יודעים להחליט, שקרטו את השורשים עם העיירה המסורתית ועם המסורת ועם בית ההורים, ולא הצליחו להיקלט בעולם האירופי המודרני. אז זאת ההתחלה. ועכשיו אני רוצה לעבור ליצירות של המדגם, וקודם כל לפרט בפניכם בקיצור מה יש בכל אחת, ואחר כך לחזור במפורט. אני לא יודעת כמה אני אספיק, אני יכולה לדבר עד מחר, אבל אני לא אעשה את זה. אם כן, היצירה הראשונה היא של עמוס עוז, אני מניחה שרובכם לפחות קראתם אותה, מיכאל שלי, הוצאת עם עובד, 1968, ושם הרופאה קוראים לה דוקטור ז'ניה, היא רופאת ילדים בבית חולים ואין לה שם משפחה. זה גם כן מאוד חשוב בכל הסיפורת הפמיניסטית, האם קוראים לה רותי, או האם קוראים לה נורית, או קוראים פרופסור נורית גוברין, או דוקטור לימור שריר, או אומרים לימור או נורית וכו'. זה חלק מהנימוסים הלא תקינים שמשתנים לאחרונה, אני מקווה. בכל אופן, הדוקטור ז'ניה עבדה תחילה במחלקת ילדים של בית חולים גדול, ואנחנו נראה שהעובדה שהיא רופאת ילדים זה אופייני, וניתן אחר כך הכללות למספר גדול של רופאות בספרות העברית, לא רופאות בכלל, אני חוזרת, אני מדברת רק על הדמות בספרות. כנראה שהיא עבדה בתל אביב, מכיוון שהייתה אישה קשה, אז היא מיד הסתכסכה, ואז היא הורדה בדרגה והצליחה להשיג משרת רופאה במוסד פרטי ברמת גן, שמאושפזים בו אנשים זקנים בעלי מחלות כרוניות. ונחזור לגברת דוקטור ז'ניה בהמשך. הספר השני הוא ספרו של יעקב שבתאי, שנקרא סוף דבר, בהוצאת הקיבוץ המאוחד בספרייה החדשה מ-1984. שם מופיעה דוקטור ריינר, רופאת משפחה בקופת חולים. אצל עמוס עוז יש שם פרטי ואין שם משפחה, ופה יש שם משפחה בלי שם פרטי, שוב קרוב בוודאי בתל אביב. וזה ספר מאוד מורכב, ואני אנסה אחר כך להיכנס קצת לכל המערכת היחסים המציאותית והמדומיינת, האמיתית והפנטסטית של הגיבור בסיפור עם אותה רופאה.
ומאלמנתו של יעקב שבתאי, מעדנה שבתאי, שמעתי שמאחורי דמותה של דוקטור ריינר עומדת אישיותה של הרופאה שלו, ולא הלכתי הלאה. יעקב שבתאי, שכידוע נפטר בגיל צעיר מהתקף לב, הוא היה אורח קבוע בביתם או במשרדיהם בקליניקות של הרופאים, והוא הכיר היטב רופאים, ויש שם גם התקפה חריפה אם נספיק על כל הרופאים הטבעוניים וכולי וכולי. עושה את החלש, עושה את החשבון ונוקם באמצעות הספרות, כי הספרות משמרת הכל, ומי שרוצים להשמיץ אותו ואין כוח, אז הסופר משאיר את העקבות שלה, או של ההערכה או של ההשמצה בספרות. אז כאן יש גם וגם. הספר השלישי של אורלי קסטלבלום נקרא דולי סיטי, שיצא בהוצאת הספרייה החדשה לראשונה ב-1992, והגברת שם, הרופאה, היא דוקטור דולי. זה ספר מטורלל ומטורף לחלוטין, הכי מטורף שיש. לא ברור מה תחום התמחותה, היא כירורגיה, אונקולוגיה, פסיכיאטריה, לא ברור באיזה מוסד היא עובדת, לא ברור אם היא בכלל למדה רפואה או שכל זה הזיה. בהתחלה היא נזכרת מעבדה, אחר כך היא פותחת מרפאות מסוגים שונים, היא פועלת בעיר מדומיינת שנקראת דולי סיטי, שעליה נאמר עיר מקוטעת, עיר מקווקבת, אכול שרמוטה של עיר. וזה כמובן מזכיר את סדום סיטי, וקרוב לוודאי שהעיר היא בת דמותה של תל אביב. ואם שוב, אם נספיק, אז נראה כמה מטורלל זה יכול להיות. הספר הרביעי של אילנה ברנשטיין, שנקרא שלוש אחיות, יצא בהוצאת הקיבוץ המאוחד, הספרייה החדשה ב-1993. הרופאה שם קוראים לה דוקטור לאונורה אנגלנדר, היא הייתה שחקנית תיאטרון לשעבר, היא רופאת ילדים, היא עזבה את הארץ, היא עובדת בבית חולים במלבורן שבאוסטרליה, ועוסקת בעיקר במחקר. הספר החמישי הוא ספרה של בת יגור, שנקרא לא כך תיארתי לי, יצא בהוצאת כתר ב-1994, והרופאה קוראים לה דוקטור יואלה גולדשמיט, היא גניקולוגית בכירה בבית חולים בירושלים. זה שני המקצועות כמעט הקבועים של הרופאות בספרות, ילדים וגניקולוגיה. אני אחזור לזה. הספר השביעי הוא, סליחה, הספר השישי הוא ספרה של גליל אהרון פדר, משוחררת לעוף, יצא ב-1997, הרופאה שם היא דוקטור דפנה רוזן, היא רופאת משפחה בקופת חולים, ככל הנראה בירושלים. הספר השביעי הוא של איתמר זוהר, ימים של חורף, וכנרת זמור הביטן, 2002, והרופאה היא דוקטור רות שחל, רופאה כללית בקופת חולים בנהריה. אתם רואים שאת את הדרגות ואת המקצועות. והסיפור השמיני הוא של לימור שריר, אין סף, מתוך דיון, זה סיפור, כל האחרים היו רומנים, מתוך הספר, ספר הסיפורים, דיונות הזהב והכסף, הוצאת כרמל 2008, ועכשיו הספר, הסיפור אפשר לחזור ולקרוא אותו באחד הכרכים של הרהורים על ספרות ורפואה, יש ארבעה כאלה. אז נגיע אלה שם. שלושת הרומנים שנוספו לאחרונה ב-2016, ואמרתי שאחד נוסף בשבוע האחרון, הספר האחד זה של יעל גלר, שנקרא ארץ הררת, בהוצאת ידיעות אחרונות 2016, ומדובר שם בגניקולוגית, אנחנו חוזרים למקצוע, מיילדת שבמשמרת שלה תשעה תינוקות וכולם מתים, שלא נדע, ועד מהרה שמתברר שאחרים גם נולדים מתים וכולי וכולי. זה ספר אחד. הספר השני זה של צבי כניר, שנקרא אמת, ששם אשתו היא רופאה, והמציאות הישראלית חודרת לתוך הסיפור, כי הם איבדו בן, והיא יכלה להתמנות למנהלת ראשית של מחלקה כירורגית באיכילוב, והיא עזבה והלכה להיות רופאה
ברופאת ילדים, במרפאת ילדים. אנחנו חוזרים לסיפור, והספר האחרון לעת עתה זה של הילה עמית, שנקרא מאושרי והלאה, ושם יש סיפור שנקרא ג'מאלה, על רופאה ערבייה מוסלמית, נוצרית ולסבית וקורותיה. אז אם אני אספיק, אני אחזור לי. עד פה זה פחות או יותר המצאי, האינוונטר, החומר שהצלחתי לאסוף, כל מי שימצא בספרות, או, יש עוד שלא הזכרתי, דן בני הסרי, יש עוד סיפורים של עמוס עוז, אבל כל מי שימצא עוד סיפורים מוזמן להוסיף לי על האינוונטר הזה, ואני אביא גאולה לעולם, ובמחקר אני מזכירה תמיד את השמות של מי שעוזר לי. נעבור עכשיו לפרק הבא. שאלות. השאלות ששאלתי, וכבר אני אומרת לכם שעל רוב השאלות אין לי תשובות, כי קודם כל אני שואלת אותם. המחקר עוד בשלב ראשוני, ולפחות אפשר להציג את השאלות, ונראה יש תשובות ביניים, ויש כאלה שנשארו ללא תשובה בינתיים. האם יש שוני בין תיאורים של רופאים לבין תיאורים של רופאות בספרות, הכל בספרות, ואם כן במה? האם הרופאות מתוארות בצורה יותר חיובית מדמויות הרופאים? באותה הרצאה הראשונה שלי שפתחתי את הקורס לפני 6 שנים ונכללה שבע, כאן, שבע. שבע שנים, איך אומרים, איך שהזמן עובר. הסיכום של דמויות הרופאים היה די עגום בלשון המעטה, כי רוב התיאורים של, בספרות העברית של דמויות של רופאים, מספרות ההשכלה ואילך, היה בלתי אוהד לחלוטין. ובשביל שלא תתרכזו, אז אני לא חוזרת על זה עכשיו, הכל כתוב בספר, איך תיארו את הרופאים, מה אמרו עליהם וכו'. אז השאלה שלי כעת, שעוד אין לי תשובה, האם הדמויות של הרופאות בספרות הן יותר חיוביות מאשר הדמויות של הרופאים? האם הן יותר קשובות לחולים ולמשפחות? וגם יש מעט, יש המון דמויות של רופאים בספרות העברית, ויש כל כך מעט, אז גם ההשוואה היא לא פייר, היא יכולה להיות דבר מול דבר. שאלה, זאת אומרת, אני אגיד את זה, שהרושם הראשון, שגם בתיאורים של רופאות בספרות העברית, הן לא ממש חיוביות כולן. אז יש ויש, כמעט כמו של הרופאים, אבל כאמור, המדגם הוא כל כך קטן, שמתוך 8, אז אומרים 2 ו-3, זה לא אומר הרבה. אז זה הערה ראשונה. מתוך 8 יצירות המדגם, 5 נכתבו בידי סופרות ו-3 בידי סופרים. ושוב השאלה, האם יש הבדל בין תיאורי רופאות שנכתבו על ידי סופרים ובין תיאור רופאות שנכתבו על ידי סופרות? ושוב, יש, זה מספרים כל כך קטנים שאי אפשר בינתיים לתת מסקנות, אבל השאלה צריכה להישאל. התשובה שלי, תשובת ביניים, שאין הבדל. אם לא היינו יודעים מי הכותב, גם לא היינו יודעים שיצירה מסוימת נכתבה על ידי גבר ויצירה מסוימת על ידי אישה, וגם אין הבדל. פה באלה, כן, אלה יש דמויות של רופאות חיוביות ושליליות, אגואיסטיות ונדיבות מאוד. שאלה נוספת. או אולי מסקנה, אחת המסקנות לפחות מ8 היצירות שמשותפת לכולם, ואחר כך נראה שהרבה דברים לא משותפים, היא שיש הרגשה של כל הרופאות, ואני לא, אני מנסה לא לייאש את אלה שתהיינה רופאות, אבל זאת המסקנה בספרות, שלכל הרופאות האלה, או כמעט לכולן, יש הרגשה של החמצת
החיים, החמצת התפקידים, שהן אינן שוות בהזדמנויות שיש להם עם עמיתיהם הגברים, שלמדו איתם יחד, שעשו איתם את אותה התמחות, והגברים הגיעו לדרגות גבוהות, בחירות של מנהלי מחלקות, מנתחים וכו' וכו', והן נשארו במידה מסוימת מאחור, למרות שהן לא פחות מוכשרות מהן, ואפילו לפעמים יותר, מפני שהיו להם עוד תפקידים, כי הם גם היו נשים של, הם היו גם רעיות, כן? וגם במיוחד בשל הילדים. אז לא שהן מתחרטות שיש ילדים, הן רצו ילדים, אבל הן מודעות לכך שהן משלמות את המחיר. שוב, המספרים מתוך 8 יצירות הם קטנים מדי בשביל לתת מסקנה גורפת, אבל זאת נראית לי איזה מגמה ככה משותפת לדמויות של הרופאות, כולל אלה של 2016. עוד שאלה ששאלתי ואני לא נותנת עליה תשובה, האם יש הבדל בין נשים רופאות בספרות לבין נשים במקצועות מה שנקרא גבריים בספרות, כלומר מהנדסות, כלומר עורכות דין, האם יש תיאורים של נשים עורכות דין ומהנדסות כדמויות בספרות שהן שונות מדמויות הרופאים? ושוב, לא נערך מחקר והשאלה נשארת עדיין באוויר. עכשיו אני רוצה לעבור בכל זאת למסקנות משמונה היצירות, לפני שאני אכנס לגופן של כמה יצירות ונתאר כמה רופאות כאלה ובפני מה הן עומדות ואיך הן מתוארות. אז המסקנה, חוץ מהמסקנה הגורפת שאמרתי קודם, היא שאין מכנה משותף, והן מתחלקות לקבוצות, זאת אומרת יש שתיים כאלה ושתיים כאלה, והשתיים האלה הם לא בדיוק בקבוצה אחרת. יש התפצלות מאוד גדולה במסקנות ואני רוצה להביא אותן. המשותף לדמויות של הרופאים ושל הרופאות בספרות העברית ובספרות הכללית, זה משפט גורף גדול מאוד, הוא שהרופא בספרות, הרופאה בספרות, אף פעם לא יכול, אולי תמשיכו את המשפט, לרפא את עצמו. זה הכלל בכל דמות ספרותית כשיש רופא כדמות ספרותית. ובראש וראשונה איננו יכול לרפא את עצמו, בדרך כלל הוא לא מרפא את בני משפחתו, והוא יש לו הבעיות משלו וכו' וכו'. אבל כבר בספרות של, אני יודעת, יש אצל יהודה לברקוביץ', זה לא רק שם של רחוב, אלא זה גם שם של סופר, יש לו דמות, סיפור שנקרא תלוש, יש שם רופא, והדבר הראשון שאנחנו יודעים זה שהוא לא מסוגל, לא יכול מכל מיני סיבות לרפא את אחיו החולה. אז זה משותף. אני לא אגיד אולי לכולם, אבל ל-99% של דמויות הרופאים והרופאות בספרות, לא רק בספרות העברית. וכל המסקנות שלי אחרות הן ספרות עברית. מתוך 8 היצירות, משותף לחמש יסוד החיפוש. יש להם סיפור מסע. הסיפור המסע יכול להיות מסע חיצוני, הולכים ממקום למקום, מכנס לכנס, מעיר לעיר, מארץ לארץ, אבל בעיקר זה מסע חיפוש פנימי בתוך הנפש. וחמש מתוך 8 היצירות, הרופאות שם כל הזמן מחפשות, כל הזמן מתלבטות, כל הזמן עסוקות ב... משהו מפריע להם, משהו לא שלם, והם מחפשות תשובה. סוד החיים, מהות החיים, הזהות המינית, הזהות הנשית, עד כדי כך שחלק מהיצירות האלה הופכות לאיזה חידה בלשית. יש איזה סוד שמנסים למצוא אותו. והשאלות בדרך כלל נשארות לא מפוענחות, הן נשארות בגדר חידה ומשאלות לב, פנטזיה, הן כל הזמן לא שקטות, הן כל הזמן לא מסופקות, הן כל הזמן מחפשות משהו שלא תמיד הן אפילו יודעות מה הן מחפשות. אז זה דבר נוסף.
תכונה נוספת שמאפיינת כמעט את כולם, משבע מתוך השמונה, זה, ושוב, לא לכעוס עליי, זה לא אני כתבתי את הספרים, הרופאות האלה הן חולות שליטה, הן חולות מעורבות. הן כל הזמן חשוב להן להיות בשליטה על עצמן, על המשפחה, על החולים. הן מנסות להיות מעורבות כמה שאפשר יותר, עד שהדבר הזה נעשה כל כך קיצוני שהן יורדות לחייהם של בני המשפחה. שהן כל הזמן רוצות לדעת מה נעשה אצל הבת ולהתערב. והכל אכפת להם, הכל קיצוני. הם כל הזמן חשוב להם להיות בשליטה. והקיצוניות כמובן מגיעה אצל בדולי סיטי של אורלי קסטל בלום, ששם השליטה מגיעה לידי גרוטסקה, שוב אם אני אספיק אני אתאר אותה, ואם לא תקראו, כי זה באמת ספר א' ב' לרופאים ולרופאות, למה אסור להגיע בצורה הכי פרועה, מוגזמת, גרוטסקית, קיצונית, מה שאתם רוצים, משוגעת, ממש. זה מאפיין נוסף. המאפיין נוסף הוא כשנקודת המבט של היצירה היא נקודת המבט של של גבר, יש תמיד איזה משיכה אירוטית, כמו שראינו בסיפור הראשון, של הגבר המטופל לרופאה שמטפלת בו, והוא מתאהב בה עד כדי פנטזיות והתנתקות מהמציאות אצל אצל יעקב שבתאי. וכשנקודת המבט של האישה, היא כל הזמן מרגישה משיכה אירוטית לאחר. יש לה בעל בבית והחיים הרמונים, כביכול או לא כביכול, וכל הזמן יש לה איזה חסר, היא כל הזמן מחפשת. אתם יודעים איפה מחפשים הכי הרבה בכל הכנסים האקדמיים, כי נוסעים לכנסים ושם זה ההזדמנות. אז גם פה כמה מהרופאות נוסעות לכנסים ומנסות לממש שם את החסר האירוטי שלהם, ואנחנו שוב לא יודעים בסיפור אם זה פנטזיה, אם זה מציאות, אם זה מדומיין, אם זה מומש, אבל זה כל הזמן מפעפע שם, כל הזמן יש איזה אי שקט אירוטי קבוע, זה משיכה לגבר זר, רחוק, חזק. האם זה קשור להיותן רופאות? האם זה קשור להיותן נשים? זה שוב שאלות שאני לא יודעת אם בכלל אפשר לענות עליהן. אז כבר אמרתי שהרופאות שמתוארות מנקודת המבט של הגבר הן מושא לאהבה אירוטית, אבל גם הוא מחפש גם וגם. אתם כבר יכולים למלא את התוכן גם וגם. הוא רוצה שתהיה גם אם רחומה וגם מאהבת סוערת. וזה שוב חלק מאיזה הזיה פנטסטית ברומנים, באותם הרומנים של איתמר זוהר, של יעקב שבתאי. שילוב של אם ושל אישה. מצד אחד היא צריכה להיות נחמדה ואימהית ומסורה, ומהצד השני מאהבת סוערת. אצל עמוס עוז, הדודה ג'ניה, שנגיע אליה עוד מעט, היא מאוד גברית בכוונה, והיא מדגישה. אז שם המשיכה האירוטית, אם אתם זוכרים, מתבטאת אצל חנה הגיבורה בדמויות של שני התאומים הערבים. והדודה ג'ניה היא הפוך ממושא חוויות אירוטי. אבל אצל יעקב שבתאי ואצל איתמר זוהר, אז יש שילוב, כמיהה לשילוב, לא ממומש. בחמישה ספרים מתוך השמונה במדגם, הרופאות האלה הן קשוחות, הן נוקשות, הן מקובעות, הן מרירות, הן ממורמרות, מה שנקרא, הן לא נחמדות, והן יודעות והן אומרות את זה גם על עצמן, וגם הסביבה אומרת את זה עליהן. הן מעדיפות את המדע והשכל על פני הרגש, יש להן ערכים מקודשים שבשמם הן נלחמות,
הן נלחמות על מקומן בעולם של גברים, הן נלחמות על מקומן בעולם הרפואה, הן נלחמות על המדע כנגד אמונות, הן נלחמות על זהותם, והן פוגעות, כמו שאמרתי בניסוח אחר, לא פעם בבני המשפחה שלהם עצמן. והן כמהות למגע של גבר זר, רחוק, שונה, מנוכר, וחשות תחושת החמצה של הקריירה בהשוואה לעמיתיהם הגברים, בשל היותם נשים, שהן צריכות, יש להם את זכות ללדת, לגדל את הילדים וכו' וכו' וכו', והן חיות בתוך סתירה, בתף, קבועה שמחייבת כל הזמן פשרות, כל הזמן פשרות כואבות ביותר. זה לא אופייני רק לנשים רופאות, אבל אני מדברת מה שיש ברומנים שבמרכזם נשים רופאות. עוד שני דברים משותפים, כלליים, לא משותפים לכולם, אלא להקבצים. המעמד של הרופאות האלה נע בין משרות בכירות בבתי חולים, אצל אילנה ברנשטיין, אצל בתיה גור, אצל לימור שריר, לבין רופאות משפחה בקופת חולים, שזה נחשב למשהו נמוך יותר, אצל יעקב שבתאי, גליל אהרון פדר ואיתמר זוהר. ואיפה מועסקת הגברת, הדוקטור דולי, אין לדעת, גם היא למדה בקטמנדו, אז לא יודעים אם היא בכלל רופאה. אז הכל אבסורדי מאוד, ואם אני אגיע אליו, אז אני אנסה להסביר עוד יותר. וז'ניה, אנחנו יודעים כבר שהיא פוטרה, היא אשת ריב ומדון, והיא עובדת במוסד לחולים קשישים. הבחירה היא דווקא הרופאה הערבייה בסיפור של לימור שריר, אין סף. שהיא רופאה מנתחת, ולמרבה הפלא, גם ביצירה האחרונה שדיברתי של עמית, גם שם יש רופאה ערבייה, אותה רופאה ערבייה מאום אל פחם, וגם היא רופאה מנתחת בבית חולים איכילוב. אני לא יודעת אם היא קראה את הסיפור של לימור שריר, או שגם היא הכירה דמות כזאת. עוד שני דברים, 5 מתוך 8 הרופאות הן נאות. הן רופאות שהחיצוניות שלהן נאה, הן יפות, הן נשיות, הן חוץ מהדודה ז'ניה, שהיא עושה בכוונה, אבל אולי אם היא לא הייתה עושה זה לא היה עוזר לה, אבל היא בכוונה מדגישה את הגבריות שלה. בכל אופן הן יפות, הן נשיות, הן מקפדות על הבגדים, על התסרוקת, על התכשיטים, על ההופעה, ההופעה שלהן אצילית, מהודרת, מושכת, מטופחת, גם אם זו דמות הזויה, כמו אצל איתמר זוהר, ובין אם זו דמות ממשית, כמו אצל לימור שריר. מי שמזניח את ההופעה זה הדודה ז'ניה, הדוקטור ז'ניה אצל עמוס עוז, ואצל דוקטור דפנה רוזן של גליל אהרון פדר, היא אישה יפה, אבל היא מזניחה את עצמה. ודולי, אנחנו לא יודעים איך היא נראית, כי היא לגמרי מטורללת, אז זה אופרה אחרת לגמרי. עוד איזה מאפיין כזה להסתכלות על היצירות. המצב המשפחתי, 6 מתוך 8 הרופאות יש ילדים, או ילד אחד, או 2, או 3. אצל איתמר זוהר לא ברור אם יש ילד, ולכן אמרתי שהיא חייבת למלא את כל התפקידים, בבית, רעיה לבעלה, עקרת בית, אם טובה לילדיה, ובחוץ היא צריכה להיות בעלת מקצוע מוערכת, שנלחמת על מעמדה, להתקדם במערכת הרפואית הגברית, כשידיה בעצם קשורות. לדודה ז'ניה אין ילדים אצל עמוס עוז, ואין סף של לימור שריר אין ילדים כי היא עדיין צעירה. אז אולי יהיו לה בעתיד ואולי לא, וגם אצל הרופאה החדשה מאום אל פחם, גם שם אין ילדים כי היא עוד לא החליטה מה היא רוצה להיות, ואם היא לא מתכחשת לזהותה המינית. טוב, אז זה ככה בגדול המאפיינים, ההקבצים של המאפיינים של כמה וכמה יצירות ונושאים למחשבה. ואם יש יצירות נוספות בעתיד או בעבר שאני לא מכירה, צריך לראות איך הן
משתלבות בתוך המאפיינים האלה. עכשיו אני רוצה לעבור קצת לפירוט, כמה שיהיה זמן, של עמוס עוז ושל היצירות האחרות, כמה שיהיה זמן. כמה, יש, זה חצי זמן עכשיו בערך? טוב, בסדר. אני לא רואה את השעון מאחוריי. טוב. כל ההרצאות שלי הן מודולריות, אז אפשר להפסיק. נתת לכם את הפריסה ונראה. אם כן, עמוס עוז, מיכאל שלי, 1968. הדודה ג'ניה, רופאת הילדים, היא מתפקדת ברומן כמוטיב חוזר קבוע. היא חלק ממערכת הכוחות המאיימים על חייהם של חנה ומיכאל גונן, אם אתם זוכרים את, את הזוג שבאמצע. היא גם מתקנת וגם מקלקלת לסירוגים. היא גם רופאה שאיננה מסוגלת לרפא את עצמה, וגם איננה מסוגלת לרפא את משפחת גונן, והיא מתערבת בחייהם כל הזמן, והיא מכתיבה לחנה מה לעשות, כן להיכנס להיריון, לא להיכנס להיריון, מה שחנה לא עושה זה לא טוב, והיא חולת שליטה בצורה מאוד קיצונית. היא בהשקפותיה, למרות שהיא רופאה, ולמרות שהיא אישה עצמאית, היא אנטי-פמיניסטית מובהקת. יש דברים כאלה, כן? כאילו היא הייתה צריכה להיות מבשרת דגל הפמיניזם, והיא מקדשת את תפקידה המסורתי של האישה, והיא אומרת, אני מצטטת, היא הדודה ג'ניה האמינה כל ימי חייה כי תפקיד האישה, לא ליפול מהכיסאות, הוא לעודד את בעלה בדרכו אל ההישגים. רק במקרה שהבעל הוא לא יצלח, לא יוצלח, חייבת האישה ללכת בדרך מרה, ולהילחם מלחמת גברים בעולם של גברים. כזה היה גורלה שלה. מאושרת היא על שמיכאל לא הסב גורל כזה לאשתו. ואף את, היא אומרת, חנה יקרה, צריכה להיות מאושרת מפני שאין בעולם סיפוק גדול, אני משתדלת לא לקרוא את זה אירוניה, אבל זה נורא קשה לי, מפני שאין בעולם סיפוק גדול יותר מאשר מאמץ ממושך המביא הישגים ועוד יביא הישגים גדולים. וזה מנוגד בתכלית למה שחנה גונן מרגישה, שהיא לא יכולה לראות את האושר שלה רק בעובדה שבעלה מצליח, והיא שואפת להישגים משלה, והדודה ג'ניה כל הזמן נתקעת לה. היא מתוארת מנקודת מבטה של חנה, ולכן היא מתוארת מה שנקרא תיאור עוין. אני מצטטת, יש לה שפמפם דקיק, יד גברית קצרת אצבעות, וזה שהיא סבלה בילדותה מצדיק בפני מיכאל שכל הזמן נקלע בין חנה אשתו ובין הדודה, אז הוא הרבה מאוד פעמים מצדיק את הדודה מול אשתו, וזה אסור לעשות, לא אמרתי כלום. בכל אופן, היא הייתה מאורסת בקובנה לפני שהיא עלתה לארץ 6 שנים, ועד שהסכימה להינשא לבעלה הראשון, ואחר כך היא כמובן התגרשה, ומאז היא וכולי. אין לה חיים משלה, והיא חיה את חייה דרך הזוג מיכאל וחנה גונן. היא יודעת יותר טוב מכולם מה טוב. היא מתנגדת לנישואיו של מיכאל. אחר כך היא מתנגדת לזה שחנה נכנסת להיריון, ומייעצת לה לעשות הפלה, ושחנה כבר מיולדת את הבן, אז היא נותנת לה עצות איך לטפל בתינוק, היא יודעת הכי טוב, היא יותר טוב מכולם. וכמובן היא מאשימה אותה בחוסר אחריות, ועוד ועוד ועוד. ויש בסיפור התנגשות בין אמא של חנה לבין הדודה ג'ניה, הדודה ג'ניה על המיטה. כן, אם הייתם מסריטים את זה, את הקטע הזה לא הסריטו, אז הדודה ג'ניה רוצה שהיא להעמיד את המיטה ליד החלון, וחנה רוצה להעמיד את המיטה קרוב למיטה הזוגית, וככה יש התנגשות בין שתי אנשים, וזה לא התנגשות על המקום של המיטה, זאת התנגשות על מידת השליטה שכל אחת מהאנשים האלה רוצה בחייהם של בני הזוג. שתיהם סרבו לקבל זו את ויתורה של זו, וכולי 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 וכולי. ובאמצע המנבך נמצאת הדמות החלשה של מיכאל, שהוא מפתח תלות גדולה בדודה ג'ניה, שגם עוזרת להם מבחינה כספית, כי אמרתי, היא גם מתקנת וגם מקלקלת, ובוויכוחים בין חנה אשתו לבינה הוא מצדד בה.
אני מדלגת על כל התיאורים של חנה, והניצחון בסופו של דבר הוא לחנה. זה סיפור פמיניסטי של עמוס עוז הצעיר, שלימים הוא תהה איך הוא כבר העז בתקופה הזאת של חייו לכתוב כאילו להיכנס לאישיותה של אישה, וחנה נכנסת להיריון שני, והפעם היא לא בוחרת בדודה ג'ניה כרופאה שלה, אלא ברופא משפחה אחר, ובכך היא מבטאת את עצמאותה ואת השתחררותה מהדמות הזאת של הדודה ג'ניה. אני עוברת לספר השני של יעקב שבתאי, שנקרא סוף דבר, מ-1984. זה ספר של חיפוש משמעות לחיים, זה ספר של פחד מפני המוות. כפי שאמרתי, בחיים יעקב שבתאי היה אדם לא בריא, והוא היה רדוף תחושת המוות המתקרב, והוא נתן ביטוי לתחושה הזאת בכל יצירותיו, כולל במוקדמות. אם כן, מאיר זה גיבור הסיפור, והוא כל הזמן מחפש וכל הזמן מפחד, והוא כל הזמן מרגיש שהוא מחמיץ את החיים. הוא מנסה להשיג עוד כמה הישגים לפני מותו. מה הם ההישגים? תסלחו לי, לשכב עם כמה שיותר נשים לפני שהוא ימות. זה אחד הדברים שכל הזמן מעסיקים אותו. וגם העובדה שאשתו אביבה, ככה הוא חושב, לא ברור אם זה היה, שהיא בגדה בו ושכבה עם מישהי אחר, איננה נותנת לו מנוח, והוא כל הזמן מתהלך רדוף. וכאדם חולה הוא נזקק לרופאים, ויש לו רופאה אישית, פרטית, שנקראת דוקטור ריינר. ריינר, תשימו לב לשם, טהורה, נקייה. והוא מביט בה כגבר שמביט באישה, ולא כמטופל שמביט ברופאה שלו. אבל בכל זאת היא הרופאה שלו. היא מתוארת בצורה הכי חיובית, אולי הדמות הכי חיובית בכל הדמויות של הרופאים. היא שקולה, אחראית, חכמה, מנוסה, שמבינה לא רק במחלתו, אלא גם בנפשו, והיא מנסה להחזיר את האיזון לחייו. והספר הוא, אמרתי, ניתק מהמציאות והופך לאיזה פנטזיה, והפרק האחרון הרביעי של הספר מסתיים בהזיה. ההזיה שהוא שוכב איתה עם הרופאה, מענג אותה ומממש איתה את כל הפנטזיות המיניות שלה, ולא ברור, והיא כאילו יולדת אותו מחדש, היא גם אמא שלו וגם המאהבת שלו. וזה פרק מאוד חידתי, ואתם יודעים, על יעקב שבתאי כתבו הרבה מאוד, ויש ויכוח בין הפרשנים, בין המבקרים, על האם זה שלילי או חיובי, האם זאת באמת לידה מחדש, או שזה פרק של הזיית מוות שמתממשת. אז אני נתתי לכם כמה הערות על הספר הזה, ואני עוברת הלאה. רק עוד דבר אחד, שבניגוד לתיאור החיובי של דוקטור ריינר, מתואר ביותר משמץ של ציניות ביקור אצל רופא טבעוני. מי שרוצה נושא למחקר, אז יכול לקחת את הספר של זה. המאבק עם הדיאטה הטבעונית היא חלק מהרגשת החמצת החיים, וכשהוא מספר, הוא אומר לו מה הוא צריך לעשות, מה אסור לו לאכול, מה מותר לו לאכול, ואז הוא בא לדוקטור ריינר, והוא מספר לה בחרדה מה הרופא הטבעוני אמר לו כדי שהוא יתרפא ממחלותיו, ואז היא מזהירה אותו ואומרת, מה, אתה מזוכיסט? אם דיאטה כזאת יכולה לפעמים לעזור, אבל גם יכולה לגרום לנזקים פטליים. והיא אומרת, הגוף לא צריך להיות נקי. אנחנו יודעים כל כך מעט על הגוף שלא כדאי לקפוץ יותר מדי מהאור. האור בעין. ואחרי השיחה איתה, מאיר מרגיש הקלה, והנה הוא נגעל, והנה מתחילים חייו מחדש. ואז היא רושמת לו תזונה עם רפואה מאוזנת וכו' וכו', והוא הולך לחגוג את חירותו, כי הוא נגעל באלף
גם נגעל בעין, אבל גם באלף מהרופא הטבעוני, והוא מרגיש שהוא קם מחדש לתחייה. בסופו של דבר כמובן חוזר אל הרחם, וזה שוב לא ברור אם זה מוות או לידה, סיום, לא סיום, שנתון לפרשנות. עכשיו לא נחמיץ את אורלי קסטלבלום, כפי שאמרתי, ואם אני רוצה לתת כותרת על מה הספר, אז הספר מממש בצורה קיצונית ביותר את מה שנקרא חרדת האימהות. פחד האימהות, חרדת האימהות. הוא מותח עד הקצה את המושג של האחריות ההורית. ספר של חרדה, פחד ודאגה של אם לבנה ללא גבולות, עד כדי אבסורד, שמביא לידי קיצוניות גרוטסקית את הרגשות האלה. והיא עושה ניסיונות נואשים, בלתי אפשריים, בלתי מציאותיים, להגן על הילד שלה מפני המחלות והאסונות הצפויים לו. ומכיוון שהגיבורה המרכזית היא רופאה, והיא מודעת לסכנות, הכל במרכאות, והיא יודעת מה האפשרויות הריפוי, הכל הוא בעוצמות בלתי רגילות. יש פה הספר מקבל הצורך של הורים להגן על ילדיהם, או הצורך של אם להגן על ילדה, על ילדה מקבל ממשות קיצונית, אבסורדית וגרוטסקית. כאילו מראה הפוכה לחרדות שהן נחלת כולן. הטירוף משתלט על הנפש. היא כל כך דואגת לו והיא מדמיינת שיש לו את כל המחלות האפשריות בעולם. ויש הרגשה שאורלי גם בספר הזה וגם באחרים היא מנסה מה שנקרא לזעזע את הבורגנות, ולכן היא מתארת על הרופאה הפוך ממה שמקובל. זאת רופאה מפלצת שהרגשות שלה הם מפלצתיים. היא כל הזמן חותכת את הילד שלה, מרסקת אותו, מנתחת אותו, מחברת אותו. היא מממשת את המטאפורה שהוא צריך להיות מחובר אליה, אז היא ממש תופרת אותו אל הגוף שלה. והוא נמצא על הגב שלה באופן פיזי. היא הולכת שהיא עמוסה בו. והכל בצורה מאוד מאוד מוגזמת, וכביקורת ארסית קיצונית נגד הרופאים והרפואות, למה הם יכולים להביא. אבל פה יש אבל גדול, יש גם פרשנות אחרת לספר הזה. לא לראות את היחסים כחרדת האימהות, של ההגנה הקיצונית של אם על ילדה, של אם שהיא גם רופאה על ילדה, אלא יש כאן ביטוי ליחסי יוצר ויצירתו, סופר ויצירתו. זאת אומרת, האם היא היוצר והבן זה היצירה, והספר מבטא את חרדתו של היוצר ליצירתו, שהוא מנסה להגן עליה, מנתח אותה, מנתח. את המילה הזאת היא כל הזמן מממשת, כי הרופאה הזאת בספר היא כל הזמן מנתחת את הילד, חותכת אותו, מדביקה אותו, תופרת אותו, שומרת וכו'. כן, יחסי יוצר ויצירה, שהיוצר כל הזמן מנתח, בונה, מפרק, הורס ומתקן. היוצר בונה את היצירה כי היא שייכת לו, והוא עושה בה כרצונו, כמו שהאם עושה בבנה בספר. ועם זאת, לבן הזה יש חיים עצמאיים בספר. אני לא אספיק לדבר על זה, אבל הוא כמובן מתמרד נגד אמא שלו והולך הכי רחוק שאפשר. וגם ליצירה, אחרי שהיא נוצרה, יש חיים עצמאיים. כשאומרים היא חותכת בבשר החי, אז בספר זה באמת פשוטו כמשמעו. כשכתוב היא אוכלת חרה, אז בספר היא אוכלת חרה פשוטו כמשמעו. ושיש לה מוסר כליות בקשר לזה, אז מדברים על השתלת כליות או על סילוק כליות, והכל בצורה מאוד ממומשת. הגרוטסקה המזעזעת, בגלל שהיא חוזרת על עצמה, היא מוגזמת והיא הופכת לפרודיה. עכשיו, לספר הזה יש גם חוויה ביוגרפית. לכל הספרים האלה יש חוויה ביוגרפית. בכך שזה אורלי קסטלבלום
תיארה באחד הרעיונות איתה. יש כאן ביקורת חזקה, מה שהיא קוראת הרופאונים, לא רופאים, אלא בשביל לזלזל, הרופאונים, שהוליכו שולל את אבי הגוסס, שהבטיחו לו רפואה, והבטיחו לו מרפא, והבטיחו לו חיזוק והחלמה, ולא הצילו אותו, וכו' וכו' וכו'. והאבא שלה עבד באל על, וגם אל על התנכלו לו, אז גם אל על נכנס לסיפור, וגם יש חשבונות איתו עוד לפני השביתה של עכשיו. גם לימודי הרפואה שלה, כמו שאמרתי, מתוארים כמהתלה, ואני מצטטת, בשנות ה-20 לחיי בקטמנדו, כשלמדתי שם רפואה, הייתי היהודייה היחידה בכל האוניברסיטה. והרשויות לא מכירות בתעודת הרופא שלי מקטמנדו, ועומדות על כך שעבור השתלמות ארוכה בשיבה. ואז וכולי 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 וכולי, ואני מדלגת גם על הניתוח הנוסף, כי קיבלתם כבר את המוסר. אני עוברת עכשיו לספר נוסף, וגם שם אני אדלג, כי אני רוצה להגיע עוד לדברים. הספר של אילנה ברנשטיין, שלוש אחיות, ספר של חיפוש, על תשובה לשאלות החיים, מה היא אהבה, מהו הזהות, המתח בין מציאות לבידיון, ויש שם שלוש אחיות, וכמובן שזה מחייב את החוקר, בוודאי את הקורא, להשוות לשלוש אחיות של צ'כוב, ואני מדלגת על הספר ועל הפרטים, כי היא באה לכנס וסיפרתי בקיצור. אני עוברת לספר הנוסף של בת יגור, לא כך תיארתי לי, שזה גם כן ספר של חיפוש, והספר הזה מתייחד בכך שהרופאה הזאת מתאם, שבחיים של הרופאה יש כישלונות רפואיים. היא לא הצליחה לרפא מישהו, היא לא הצליחה לתת דיאגנוזה נכונה של מישהו, והכישלונות האלה גורמים לה לרצות בראש ובראשונה להתאבד, ואחרי שאיכשהו היא מחליטה להמשיך לחיות, אז היא רוצה להפסיק להיות רופאה, כי היא לא מוכשרת והיא מיורשת וכו', והוא מחזירים אותה בצורה מסוימת לחיים ולרצון החיים, ואז היא לומדת מן הכישלונות ומצליחה יותר באותם המקומות שהיא נכשלה בהם. עכשיו, זה לא ספר רגיל שמתוארים הכישלונות של הרופאה במהלך הרפואי שלה. קוראים לה דוקטור יואלה גולדשמיד, והיא רופאה גניקולוגית, וזה קשור בנערה מהיישוב החרדי שנולדה בלי רחם, והיא מאוד מעורבת בה, והמשפחה מרחיקה אותה, וסיפור שלם של המציאות הישראלית. גלילה רון פדר, יש לה עוד שם, גלילה רון פדר עמית, משוחררת למות. פה יש דוגמה קיצונית של דוקטור דפנה רוזן, שהיא חולת שליטה, ולכן הבת שלה בורחת ממנה הכי רחוק שאפשר לאיזה קט בגליל, ויש שם אימא שמנסה לאזן וכולי וכולי, וגם לה יש הרגשה של החמצה בשל היותה אישה, ואני קוראת ציטטה אחת. רציתי להיות מנהלת מחלקה פנימית בבית חולים. חלמתי לפרסם מאמרים בביטוני רפואה מוכרים. נועדתי להיות בדיוק כמו דוקטור דביר שלמדתי באותו מחזור, והיום הוא מומחה עולמי להשתלות כליה. או כמו דוקטור יהל, שעשה איתי סטאז' בפנימית א', והיום הוא ראש מחלקה. והנה, תסתכלו עליי, קבורה פה במרפאה העלובה הזאת. אז זה די אופייני לחלק מהרופאים. דיברתי על הספר, בקיצור, על הספר של איתמר זוהר, שיש לו גם שני בנים רופאים פסיכיאטרים, וכמו כל הרופאים בספרות, ועוד יותר הפסיכיאטרים, הם לא יכולים לרפא לא את עצמם ולא את החולאים במשפחתם, והקשרים המשפחתיים הם מאוד לא מוצלחים, ויש ניתוק, ורק האישה עוזרת והם לא מסוגלים להתגבר, והוא, אשתו נפטרה, אבל היא עדיין נותנת לו פקודות מהקיר, כי יש שם תמונה שלה, וכל פעם שהוא רוצה לעשות משהו, אז הוא שומע אותה, תנגב פה,
פה נכנס לכלוך, אל תעשה ככה, אל תקנה את זה, זה יותר מדי יקר, זה יותר מדי זול, והיא עדיין מפעילה אותו. ואז הוא מנסה למצוא איזה מזור בביתה של הרופאה שלו, שהוא מתאהב בה, היא מבקרת אותו בשבעת ימי האבל שלו, והוא בטוח שזאת התאהבות הדדית, וקרוב לוודאי שהוא הוזה וחולם בהקיץ, והיא מתנהגת אליו כאל פציינט, כאל מטופל, אבל הוא פיתח לגביה כל מיני אשליות שנגמרות באכזבה. הסיפור האחרון במדגם, כי אני רוצה להספיק להגיד גם משהו על 2016, זה הסיפור של לימור שריר. וכפי שאמרתי, יש ללימור שריר, לדוקטור לימור שריר, הערות מאוד חשובות על ספרות ורפואה, על כרופאה וכסופרת שנכנסו לארבעת הכרכים, ואני מאוד ממליצה לקרוא, ואני עכשיו פטורה מלקרוא אותם, מפני שאפשר לקרוא בספרים. ואני רוצה לדבר על הדמות של הגיבורה שלה. הגיבורה נקראת אין סף, ואמרתי מתוך הספר דיונות הזהב והכסף. בבקשה? רגע, רגע, מה את חושבת שאני לא אגיד? אז אני אומרת, פשר השם אין סף הוא צדק, שזה כבר מעיד על המשמעות ועל הפואנטה של הסיפור, והסיפור שהוא נתח מן המציאות הישראלית המורכבת, שמכוונת כנגד סטריאוטיפים, כנגד דעות קדומות, כנגד יחס החשד האוטומטי לערבים, והסיפור נלחם כנגדם. עד לפני שנה אמרתי שזה הסיפור היחיד שעוסק ברופאה ערבייה, אבל כפי שאמרתי, יש כבר סיפור נוסף של הילה עמית, אני קודם שכחתי את השם, שנקרא חולשה, ושם הרופאה שם ג'ומנה, סליחה, שם הסיפור ג'ומנה, ואם אני אספיק אני אדבר גם עליו. בכל אופן, אני חושבת, לא דיברתי על זה עם דוקטור שריר, שזה מבוסס על רופאה ערבייה במציאות. לא. לא? לא. דמיון. דמיון. טוב, בסדר. עכשיו, זה סיפור של פואנטה כפולה. אמרתי במרכזו רופאה ערבייה שפירוש מהו צדק. ערבייה ישראלית, מודרנית, נאה. אתם זוכרים שרוב הרופאות בסיפורים הן נאות. מקפידה על תסרוקות אופנתיות ועל נעליים גבוהות עקב. היא שכרה דירה בבניין הישן שבדרום העיר, שגרים בו יהודים ישראלים. השכנים, חשוב, מרחלים עליה ומסתייגים ממנה. ואני מצטטת, והאפשרות שהיא בעלת תואר אקדמי ועוד מאוניברסיטת תל אביב הרתיחה אותם, כי היא גרה בבניין ישן בדרום תל אביב. בנוסף לכך היא גרה עם חבר, שגם אותו אהבו השכנים לסנו, והחליטו, אני מצטטת, שהוא חבר בתנועת החמאס. השכנים מאשימים אותה בפיגועים ומקללים אותה במבחר כללות עסיסיות בעברית, ביוונית ובעיראקית. זה מראה מי הם השכנים. הפואנטה הראשונה היא שכאשר בן השכנים נפצע קשה בפיגוע ונשקפת סכנה לחייו, המשפחה נאספת בבית החולים ומתפללת לשלומו, ואז מתגלה למשפחה, אתם כבר יכולים לנחש, שהרופאה שניתחה את הבן והצילה את חייו הייתה אין סף. זאת הפואנטה הראשונה. אבל הספר לא מסתיים בכך, כי הספר הוא חלק מהמציאות הישראלית. הפואנטה השנייה היא שבאותם רגעים ממש הצליחו השוטרים לפרוץ את דלת דירתה של אין סף והחל החיפוש בביתה. ואני חושבת שהסיפור הזה יכול לשמש כסקיצה לרומן גדול שבמרכזו דמותה של אין סף שמתאר את עולמה הפנימי, חיבותיה וחיפושיה כאישה, כערבייה וכרופאה, על רקע המציאות המורכבת והבלתי אפשרית במדינת ישראל. עכשיו, בכל זאת, יש לי עוד כמה דקות. אבל אני רוצה בכל זאת להגיד כמה דברים על 2016.
אמרתי שלעמוס עוז יש עוד סיפורים, במיוחד בספר שלו בתוך הר העצה הרעה, אבל גם בתמונות מחיי כפר, אחד הספרים הנוגעים ללב במיוחד בשנים האחרונות, תמונות מחיי כפר, ואני לא אדבר עליו. ומה שאני כן רוצה לדבר זה על הספר בקיצור נמרץ של צבי כניר אמת ושל הילה, כל פעם נצמד לי השם שלה, של הילה עמית על הרופאה הערבייה. שני משפטים על כל אחד. אשתו של גיבור הסיפור, לגיבורי הסיפור בספר של צבי כניר אמת אין שמות. כולם נקראים על שם מקצועותיהם או תפקידיהם. הוא עורך דין והיא רופאת ילדים בת גילו, גופה צנום, עיניה חומות, והיא נראית לו מאוד יפה ועדינה והחיים ביניהם טובים עד שנופל הבן. ואז מתגלים הסודות בתוך המשפחה ובמשפחות הקרובות, והספר עוסק בשאלה, כפי שהשם מעיד עליו, מהי האמת, האם בכלל יש אמת, האם צריך לחשוף אותה ועוד ועוד. ואז מתברר שהבן שנפל הוא לא הבן הביולוגי שלהם, אלא הוא בן מאומץ, ובגלל נפילתו היא לא מקיימת איתו יותר יחסי אישות, ועוברת במקום זה לטפל באמא של העורך דין, באמא של בעלה, ושהיחסים בין האמא ובין הבן אינם טובים וכולי וכולי. והמציאות הישראלית היא פה חלק חזק מאוד של הספר. יש עוד סודות בספר. והספר האחרון זאת אותה ג'ומנה מאושרי והלאה, שהיא, כמו שאמרתי, מאום אל פחם, והיא נוסעת אבי החולה, והיא מוזעקת מאיכילוב, היא רופאה מנתחת, כמו בסיפור של לימור שריר, והיא נוסעת מהבית, מאיכילוב, מתל אביב לאום אל פחם, ולא רוצה להגיע, כי היא מתלבטת בין החברה שהיא גרה איתה 8 שנים, היהודייה תמרה, לבין האישה שהתאהבה בה לאחרונה, אופרי, והיא לא יודעת מה לעשות. וזאת התלבטות אחת. ההתלבטות השנייה זה האם לחזור לתל אביב ולחיות בתל אביב כמו שהיא חיה, או להישאר באום אל פחם, לנתק את הקשרים עם תל אביב, עם תמרה, עם אופרי, להתחיל בחיים חדשים ולעבוד בבית חולים העמק, וזה נשאר פתוח עם רמז להחלטה שלה להישאר באום אל פחם. תודה רבה. טוב, שימו לב, א', מי שרוצה לפנות למחקר בכל שטח, לא רק בספרות, הוא יכול ללמוד מפרופסור דורית גוברין איך לעשות את זה, כי זה פשוט מדהים. דבר שני, מי שרוצה ללמוד עברית, אז שימו לב שבאמת בעברית אומרים רופאת ילדים, ואת חזרת על זה כמה פעמים, ולא רופאת ילדים, אז אנחנו גם נלמד עברית, ואני מאוד אוהבת עברית תקנית ורעותה. דבר, הוא רהוטה, הוא שורוק, כן? לא שורוק, איך זה? כן, שורוק. הוא רהוטה. עכשיו, סתם אסוציאציות שלי. הנה, תחכו בסבלנות, עוד קצת. שילמתם בשביל עוד 5 דקות, נא לא לעזור. כן, הם מקבלים תמורה מלאה על הגרנט, תאמיני לי. נזכרתי, את דיברת על ג'ניה, רופאה אצל עמוס עוז, הרופאה הפמיניסטית הזאת, שהיא בעצמה בעצם פמיניסטית, כי היא רופאה, אבל הגישה שלה היא אנטי-פמיניסטית. אז אני נזכרת בספר, נדמה לי, העצה הרעה של עמוס עוז, שמתואר שם דוקטור נוסבאום, שהוא רופא, והוא נלחם במחלת הסרטן, והוא חלשלוש כזה, והוא מאוהב בפסיכיאטרית, אני לא זוכרת את שמה, שהיא בוגרת וינה,
זה בלי היא בוגרת האסכולה של אדלר, זה היה שיא השיאים, והיא נעה ונדה בין הקיבוצים ומטפלת בחולים ולובשת חקי, דמות פמיניסטית לעומת הדוקטור נוסבאום המסכן, הגוסס, המאוהב, שכתב לה מכתבים ולא זוכה אפילו לתשובה. ועוד בקשר לפמיניסטים או שוביניזם, אז בספרו של דן בני הסרי שיבוא להתארח באחת ההרצאות שלנו, אתם תראו אותו, ארתור, אומר הגיבור, כשהוא ילד, הוא התאהב באיזה ילדה והוא אומר, בה הייתי בוחר לחבס לי את הגרביים. אני שואלת את דן בני הסרי, זה השיא של אישה בעיניך? אנחנו עוד נשאול אותו על זה. נורית, יש לך משהו להגיד? את רוצה לחבס את הגרביים למישהו? מישהו פה רוצה לחבס גרביים למישהו? היום זה נראה הזוי. יש מכונת כביסה. אני חושבת שאנחנו נסיים בכך. תודה רבה לפרופסור נורית גוברין. טוב, אני רק אלה שאורי תמלו.